בירושלים והתבגרתי בגוש קטיף. למדתי במוסדות הדגל של הציונות החרדית-לאומית, בהם הודגשו אהבת התורה, העם והארץ. בהם למדתי שפיקוח נפש דוחה את כל התורה כולה, חוץ מעבודה זרה, גילוי עריות ושפיכות דמים. הנבחרים שבעמדות ההנהגה אינם מייצגים חלקים ניכרים מהציבור, ואינני מבינה איך הם מוכנים לסכן את המדינה, להפקיר את החיילים והאזרחים ולהחריב את הערבים. תמונות החטופים מזכירות לי בכל יום שאם הם חיים ומתים ולא יחזרו, זו כבר לא תהיה הארץ שלנו, זה כבר לא יהיה הבית, ואם זה כך, לא יישאר לנו על מה להיאבק. לא. גרו בעוטף אנשים טובים וישרי דרך, בלי קשר לעמדתם הפוליטית.
הם שרתו בצבא, שילמו מיסים וגידלו את התקומה של כולנו. למגילת עצמאות מחודשת. ברית שאולי תכאב, אך היא תרפא אותנו, ותיתן מקום ראוי לערכים המורכבים ולפעמים המנוגדים שלנו. ברית שלא תפלג אותנו לשמאל וימין, חילונים ודתיים, אלא תיתן לנו תקווה, אומץ וכוח להקים את המדינה האהובה שלנו מחדש. כדי שנהיה מסוגלים לכרות את הברית הזאת. השבת כל החטופים מידי מרצחי החמאס. רשימת החטופים, עליהם אני מתפללת בכל יום, בעמוד של תפילת אבינו מלכנו, שנאמרת בעיקר בתשומות ובתעניות. מאז השבת השחורה, אני מצטמררת כל יום מול המילים השואתיות שמקבלות משמעות חדשה. אתם מוזמנים להצטרף אליי בתפילה. אבינו מלכנו, כלה דבר וחרב ורעב, ושבי ומשחית ועבוד מושמד מבני בריתך. אבינו מלכנו, חמול עלינו ועל עולמנו וטפנו. אבינו מלכנו, בסלמן עבדים על שם קודשך. אבינו מלכנו, תהא השעה